בקיצור, אז מה יהיה, גיל? בוא נלך לאכול, באמא שלכם, די, מה היום? אז מה נסגר עם הלילה שלך? יש לי דווקא סבבה, כאילו לא חשבתי שהוא יבוא לכיוונים כאלה. אני מרגישה שאני מתבגרת, איתה, אני חושבת שאני מזדקנת. פאקינג 5 שנים אחורה, איפה חשבתי שאני אהיה היום ואיפה אני היום? משמעות. כבד, כאילו, כבד. חשבתי שאני אהיה כבר במקום הזה. איזה מקום? בת 23, על מה את מדברת? במקום הזה. נשואה עם ילד, עבודה, מה? במקום הזה. אני לא במקום הזה. אני שואלת את כל השאלות. מה היה אבל? קובי, את הולכת לליאור? לא, את שאלת אותי את זה. את הולכת לרועי? אם היית בוחרת עכשיו, מה את הכי רוצה? לאן את הכי רוצה ללכת? לרועי. כן? אני רוצה שרועי יבוא לקחת אותי ויגיד לי, אני אוהב אותך כל... יואו, אני לא מבינה שאתה מקליט את זה! אני לא מקליט את זה, אנחנו עוד לא הבנו איך. מטופשת, מה עשית? לא, אני לא רוצה, זה שקר. זה הייתה מישהי אחרת קודם שנורא דומה לי. גיל, רציני, אני לא בטוח שזה מקליט בכלל. זה מקליט, אני רואה אור אדום איתה. איפה אור אדום? זה אור לילה, זה לא קשור. כמו הסרט שלנו של בנות שמשתוללות. אם תעשה בנות שמשתוללות, תראה אותי. Girls gone wild. אני לא יודעת מה עושים עכשיו. מה עושים עכשיו? מה? אתה הולך לפני. לא הולכים לאכול פה? הולכים לאכול איפה? בדרך, בהמשך, אנחנו נמצא מה לעשות. אם היא הולכת להזדיין, אנחנו נמצא לך פתרון. את לא נוהגת הביתה. את לא נוהגת הביתה? רוצה לבוא אליי ולרועי, הוא אמר שזה בסדר שלישייה. תכלס, מה? ביקש את זה אפילו. אוי, נפלה לי הסיגריה. מה זה נפלה? אף החופשי, קחי חרא של ציפורים עליי. אתם רוצים לאכול? אני בא איתכם. אני לא הולכת לרועי, הוא עוד לא ענה לי, אני בסדר ללכת איתכם. בואי נלך. כן, נתחיל לזוז? יאללה,